מהי המשאלה שלכם? 5 ילדים שיחקו במשחק המשאלות. אם הייתה להם אפשרות לבקש משאלה, מה היו רוצים? הילד הראשון ענה, הייתי מבקש גלידה. הילדה השנייה ענתה, הייתי מבקשת מפעל לגלידות. הילד הראשון חשב שזה ממש חכם, כי אם מפעל לגלידות הוא יוכל לקבל גלידה בכל פעם שירצה. ומה המשאלה שלך? נשאל הילד השלישי. מיליארד דולר ענה, עם מיליארד דולר אני יכול לקנות מפעל לגלידות וכל דבר אחר שאני רוצה. איך אנחנו לא חשבנו על זה? ילד הרביעי ענה, אני הייתי מבקש יהיו לי 3 משאלות. בראשונה הייתי מבקש מפעל לגלידות, בשנייה מיליארד דולר, ובשלישית הייתי מבקש לקבל 3 משאלות נוספות. 3 הילדים הראשונים חשבו, וואו, לקבל 3 משאלות כאשר המשאלה השלישית היא לקבל עוד 3 משאלות? הילד האחרון ענה בפשטות, אני הייתי מבקש שלא יהיו לי משאלות כלל. מהי המשאלה שלכם?